הפרדוקס של החיים, לדעתי, זה שאנחנו כל הזמן משתנים, אבל כל הזמן משתנים, ושינוי זה דבר התמידי ביותר שיש, אנחנו מה זה מדוכאים לזה. אוי ובוי, מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? היינו כל כך במשבר טוב. Don't worry, be happy. בשינויים יש איזשהו מתודולוגיה, יש איזשהו דרך, תפיסת עולם. כשאנחנו תמיד משתנים, אז אנחנו צריכים לסגל את זה שאנחנו תמיד משתנים, לסגל כלים לדבר הזה. יש לנו שרירים, נקרא שריר שינוי. בשריר השינוי הזה אנחנו יכולים לעשות שינוי. ואיך אני יודע? כי כבר עשינו שינויים. כל החיים עשינו שינויים. גדלנו, עברנו בית ספר, עברנו שכונה, עברנו חברות, עברנו חברים. כמו כל משתנה, אנחנו רק לא סופרים את זה. לא מבינים שזה חלק משינוי, כי לשינוי יש פלטפורמה. הוא הביא לי מה שנקרא מוטיבציה לעשות את הדברים הקטנים שעוד לא עשיתי, לעשות את הפיינטיונינג בחיים שלי. כשאנחנו מדברים על שינויים, מדברים על הרגלים. הרגלים זה הביטים של השינוי. סיפורים מרתקים, חווייתים. אבא שלי יושב על שוכב על המיטה, אומר, אוי, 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 אבא, מה קורה? מה קורה? אבא, מה קורה? אני מרגיש בסדר, בסדר. אז אבא, מה, אתה לא יכול למר, אוי כל הזמן. אוי, הוא מתחיל, אוי, כולנו ביחד, אוי, אוי, ככה אני חייבת. אוי, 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 נכון, אוי זה טוב? אבא שלו היה באיזושהי מדיטציה של אוי, ואבא, מה קורה לך? הכל בסדר. עכשיו, זה לידו, הולך לקפוץ עם המחלון. רוני חי שינוי, חווה שינוי ומדביק בשינוי. כמה אנשים מדברים על שינוי ולא עושים כלום? אבל אני יודע שבלי פעולה אין שינוי. הרגשה של אופטימיות ופשוט מבט חיובי על החיים שלי ועל העתיד שלי.